הכרתי את נועם. זה היה נראה לי באיזה פאב בתל אביב. לאה, שהיא חברה טובה שלי, היא התחתנה עם עידו, שהוא חבר טוב של נועם. הייתה איזה מישהי שרקדה על הבר, משהו מטורף כאילו. והיא ראתה את נועם והיא אמרה לי עידו, זהו, מצאתי חתן לילה. Wake up with the clouds are far behind.